אוקיי, מעולה. אז אנחנו נתחיל מלראות איך אנחנו נכנסים לבית הספר הווירטואלי. כדי להגיע לבית הספר הווירטואלי, אני נכנסת לאיזשהו חלון באינטרנט. בסדר? דפדפן כרום, אני כרגע עובדת על חלון אנונימי, ואני כותבת בשורת החיפוש בעברית בית הספר הווירטואלי. בית הספר הווירטואלי, אני נכנסת לתוצאת החיפוש הראשונה שלי. וכאן, אני מקווה שאתם רואים איתי, נכנסת לבית הספר הווירטואלי. קיבלתי את החלון הבא. כאן אנחנו לוחצים על הכפתור הסגול, התחברות, ומזינים כאן קוד משתמש וסיסמה. אתם יכולים לראות שיש לנו כאן בעצם עמוד חדש, עמוד יפה, מעוצב בגווני סגול. כאן למעלה תוכלו לראות שכתוב למד וו, זה הפרופיל שלי, ליאת וינטר. אצלכם זה יהיה כמובן האותיות שמייצגות את השם שלכם ואת שם המשפחה, והוא גם אומר לי צהריים טובים ליאת. כאן, אחרי שאני בעצם נכנסת ומזדהה, שימו לב שהזדהיתי עם ההזדהות האחידה שלי. לא מכניסה פה מצטרפים נוספים. אחרי שהזדהיתי עם ההזדהות האחידה שלי, הוא יודע שזו אני. ובתור כזו, הוא בעצם מראה לי כאן את כל מרחבי הלימוד בקלאסרום שלי. הוא יראה לכם כיתות שפתחתם בעבר, כיתות שאתם נמצאים בהם כתלמידים או כמורים עמיתים, ואתם כרגע רוצים לפתוח כיתה חדשה. כדי לפתוח כיתה חדשה, אתם לוחצים כאן על יצירת מרחב לימוד קלאסרום. מאחרים קצת, מעכבים אותי. אתם יכולים לראות כאן בעצם את כל הכיתות שמשויכות אליי. המערכת הזאת שואבת נתונים ממשרד החינוך. אם אני מורה למקצועות שאתם רואים כאן, אני בעצם מקבלת את הכיתות האפשריות, הכיתות שבהן אני מלמדת. הרבה פעמים למורות, למשל בבית הספר היסודי, יש המון כיתות כאן, כי הן נכנסות ללמד את המקצוע שלהן בהרבה כיתות. כאן אני בעצם בוחרת כיתה שאני רוצה להקים עבורה כיתת קלאסרום. אני בוחרת בה, בחרתי את סוציולוגיה י"א, ואז אני לוחצת על בחר. אני בוחרת בעבורה שם, חשוב לי להגיד שאני כותבת שזו כיתת ניסיון, מכיוון שהיא משמשת אותי כרגע להדגמה, ולחצתי על צור. בעצם אני מורה לו לפתוח בעבורי כיתת קלאסרום. כיתת קלאסרום חדשה לתלמידי כיתת הסוציולוגיה שאני מלמדת. אתם כמובן תראו שם את הכיתות שאתם מלמדים. מרחב הלימוד נוצר בהצלחה, קיבלתי בעצם אישור על זה, ואני מאשרת. זה הזמן לראות מה קרה, מה בעצם נוצר כאן בעבורי. אני יוצרת שניונת את השיתוף הזה, כדי שתוכלו לעבור יחד איתי, לראות מה קרה בקלאסרום שלי. כדי שאני גם אפתח אותו לצורך העניין. אם אתם זוכרים, אני קראתי לכיתה כיתת ניסיון. לא סתם קראתי לה ככה, כי רציתי שנוכל לזהות אותה בקלות. כשאני מסתכלת בקלאסרום שלי, אתם תראו שם הרבה כיתות, תתעלמו מזה, אצלכם יכול להיות שתופיע כיתה 1 או 2, או לא יופיעו כיתות בכלל בשלב ראשון. אז אתם קודם כל נכנסים, ותראו מה אני רואה כאן. כיתת ניסיון, סוציולוגיה י"א. נוצרה בעבורי כיתה. כדי שנראה מה קורה בתוכה, בואו ניכנס אליה. תראו מה אנחנו רואים. אנחנו רואים את כיתת ניסיון סוציולוגיה י"א. עיצוב שהוא בחר בעבורי, למתקדמים או למי שרוצה קצת לשחק בזה, אפשר לשנות את העיצובים בשמחה.
צבעים שונים, תמונה שונה לבאנר הזה. אני גם מתוך המקום הזה יכולה לשנות את שמה של הכיתה. אבל אנחנו נראה קודם כל מה יש לנו בכיתה הזאת, וזה מה שחשוב. זה בעצם החידוש. בכיתה הזאת קודם כל יש לנו את המסך הראשי של עדכונים, אבל תסתכלו מה יש לי כאן תחת אנשים. זה החידוש היפה. תחת אנשים, תראו שאני מורה כאן. כדאי ומומלץ להזמין כאן מורים אמיתיים, מורים שאני רוצה לעבוד יחד איתם ומולם. אבל תראו איזה יופי. יש לי כאן רשימת תלמידים. לכיתה שלי נכנסו תלמידות ותלמידים אמיתיים, מבלי שהם היו צריכים לעשות משהו אקטיבי כדי להיכנס. עצם השימוש בבית הספר הווירטואלי, שאב אותם מנתוני המשרד, ישר לתוך הכיתה שלי בקלאסרום. וזה בעצם החידוש כאן. זה חידוש מדהים, זה חידוש שמקצר דרכים ומקל ומוריד המון חסמים. ולכן אני מפצירה בכם לנסות את בית הספר הווירטואלי כמה שיותר מהר ולהקים כיתות עם התלמידים שלכם, כדי שתוכלו בעצם לעשות שימוש נכון בגוגל קלאסרום. אז כדי להציג ככה דברים על כיתת הקלאסרום, אני קודם כל רוצה להראות לכם איך אני מזמינה מורה שהוא מורה עמית. אני נכנסת לרשימת האנשים, וכמו כל דבר בגוגל, אני מחפשת את הפלוס. אני מסתכלת כאן, יש כאן ציור של דמות ולידה פלוס, לוחצת. אני יכולה לבחור מבין האנשים שעובדים איתי, מבין האנשים בכל מחוז ירושלים, אני יכולה בעצם לבחור את המורה שאני רוצה שתהיה מורה עמיתה שלי. אני לצורך העניין עובדת הרבה עם מאור מזרחי, ואני מזמינה אותו להיות מורה עמית איתי. אבל כדי ככה להדגים, בואו נסתכל רגע על השמות שיש איתי כאן בפגישה. כמובן שהיה לי את חנן, אם שמעתם. חנן ואני מכירים מבית הספר, ואני רוצה להזמין אותו. חנן, שם המשפחה שלך, איך אתה רשום? אני משער שאני רשום רוזנטל. נכון. אז אני כותבת כאן בשורת החיפוש, חנן רוזנטל, ואני בעצם לוחצת על הזמנה. אם תסתכלו, בעצם יש לי כאן את חנן רוזנטל שקוף, ואת מאור מזרחי שקוף. הם, ברגע שהם ייכנסו לקלאסרום שלהם, הם יראו הזמנה שלי להצטרף לכיתה. הם גם יקבלו על זה התראה במייל הארגוני שלהם. והם יוכלו לאשר הצטרפות ולהיות מורים יחד איתי. תהיה להם בעצם הרשאה לעבוד מול התלמידים שלי. בדרך כלל, שימוש בדבר כזה אנחנו עושים למחנכות בבית הספר היסודי, שרוצות לצרף את כל המורות המקצועיות לכיתה שלהם, המורה לאנגלית, המורה לעברית, המורה לחשבון, וגם אנחנו רואים הרבה פעמים עבודה כזו עם כיתת מגמה למשל, שיש לה שני מורים שמלמדים שני מקצועות שהכיתה הזו לומדת יחד. יש עוד אפשרויות לשתף מורה שיכול לעזור לי לתחזק את הכיתה, מורה שאני עובד איתו צמוד, בכיתות חינוך מיוחד אפשר לצרף סייעות וכן הלאה. אז זו רשימת המורים ואפשר לצרף אליה מורים. בנוסף, ישנם לי כאן, כבר אמרתי, התלמידים שלי, ועכשיו אני רוצה לעבור אל, רק שנייה, מישהו דיבר? אני רוצה לעבור אל סביבת הלמידה. רגע, לפני סביבת הלמידה, שכחתי, רציתי להראות לכם את עדכונים. עדכונים זה בעצם הדף הראשי של העמוד. יש בו עיצוב, אני יכולה כאן, אם תסתכלו, ללחוץ על התאמה אישית, אני יכולה להתאים את השם, את העיצוב, את הצבעים, כבר אמרתי. אבל מה שמעניין ומתאים וחשוב במיוחד בלמידה או במצב חירום או באופן כללי בלמידה מרחוק, הוא הגוגל מיט. מתחת לבאנר של הכיתה יש לי כאן את הגוגל מיט, אוקיי? אני מקיפה אותו כאן בעיגול. גוגל מיט זה עוד כלי של ענן גוגל, שמאפשר לנו בעצם שיעורים מקוונים מרחוק. זה הכלי שהחליף את זום. אם בתקופת הקורונה משרד החינוך עשה מנוי על זום וכולנו השתמשנו בו, אז עכשיו בעצם הוא משלם לגוגל, וזה כולל בתוכו את הגוגל מיט. גוגל מיט מאפשר לי לייצר מפגשי וידאו מקוונים עם התלמידים שלי, עם הכיתה. והקשר לכיתת הקלאסרום, שבה כבר נמצאים התלמידים שלי, הוא עוד חידוש שחשוב להכיר. אני בעצם בפעם הראשונה שישנה לי כיתת קלאסרום חדשה, אני לוחצת כאן על יצירת קישור.
המערכת נותנת לי כתובת של הכיתת קלאסרום הזו, שמיועדת לתלמידים שלומדים בה. ועכשיו תראו, הכפתור בעצם מתחלף, וכתוב בו עכשיו גוגל מיט הצטרפות. הכפתור הזה זמין לתלמידים. ברגע שהם נכנסים לכיתת הקלאסרום שלי, הם יכולים להיכנס לגוגל מיט שלה. שם הם יפגשו אותי, הם יפגשו את התלמידים שלומדים איתם בכיתה, ושם אנחנו ננהל בעצם את השיעורים מרחוק שלנו. אז אם אני, לצורך העניין, מסתכלת על הקישור למיט הזה, אני יודעת שאם אני אלחץ עליו עכשיו, תיפתח לי שיחת גוגל מיט. איך התלמידים ייכנסו לשיחה הזו? באותו האופן. הם ייכנסו לבית הספר הווירטואלי, לכיתת הקלאסרום שלי, ואז הם ילחצו גם הם על הצטרפות. ואיך זה יכול להיות שגם הם וגם אני מצטרפים בעצם מאותו קישור? מה, הם יוכלו לעשות מה שהם רוצים בשיעור שלי? אז לא. היות שאני מוגדרת כמורה, ויחד איתי מוגדרים גם מאור אם ראיתם, ומוגדר גם חנן, אז רק לנו יש הרשאת מורה במפגש המיט הזה. אנחנו יכולים להשתיק תלמידים, אנחנו יכולים למנוע שיתוף מסך, אנחנו יכולים לאפשר שיתוף מסך, אנחנו יכולים למנוע צ'אטים, אנחנו יכולים לאשר צ'אטים. בעצם הרשאות של ניהול השיחה הן רק למורי הכיתה הזאת. לעומת זאת תלמידים הם תלמידים ויש להם הרשאה של תלמידים, אבל כולנו, מורים ותלמידים כאחד, נכנסים דרך הקישור של הצטרפות דרך כיתת הקלאסרום. אז זה מאוד מאוד מקל. אפשר עדיין לקחת את הקישור של השיחה ולשלוח אותו בוואטסאפ לתלמידים, אפשרי. ההמלצה היא באמת לבקש מהם פשוט להיכנס לכיתת הקלאסרום. הרי אם אני אלמד מרחוק, אני גם אתן להם משימה בכיתת הקלאסרום הזאת, אז ממילא הם יצטרכו להיות בה. וככה אני לא מערבבת כלים, לא שולחת דברים בוואטסאפ ווב, לא צריכה למצוא דרכים אחרות, אלא אני יכולה מאותה סביבה שבה אני מעבירה להם חומרי למידה, גם לזמן אותם לשיעור מקוון איתי. עכשיו, אני רוצה טיפונת להתקדם הלאה, ולהראות לכם מה עוד יש לי בכיתת הקלאסרום. בתוך כיתת הקלאסרום יש לי את סביבת הלמידה, ועכשיו אנחנו נתייחס אליה. סביבת הלמידה נכנסים כאן מעל הבאנר הזה. אני מאשרת כאן לכמה אנשים להיכנס. מצטרפים בעצם מכאן. גם אני וגם התלמידים, אני כמורה, התלמידים כתלמידים, יכולים ללחוץ על סביבת הלמידה ולהצטרף אליה ולהיכנס אליה. אנחנו בעצם ניכנס דרך הכיתה שלי ונראה מה יש בסביבת הלמידה. היות שראיתם שזו כיתה חדשה שאני פתחתי, אין בה כלום. אין לי כרגע מה לתת לתלמידים. אם הם ייכנסו לכיתה, הם גם כן לא יראו שום משימות, שום מטלות. אז הגיע הזמן ליצור בעבורם כאלה. אז אני אתחיל קודם כל להזכיר שתמיד בגוגל, בכל דבר, אני מחפשת את הפלוס. אני קודם כל יכולה לחלק את סביבת הלמידה שלי לנושאים. אם אני מורה בכיתת יסודי, אני יכולה לחלק אותה לחשבון, עברית, אנגלית, ספרות, מדעים, אוקיי? וככה בעצם לחלק עבור התלמידים שיהיה להם סדר וארגון. אם אני מורה בכיתה שכולם לומדים את אותו נושא, כיתת מגמה, אני יכולה לחלק את הכיתה הזאת לנושא לימוד, לנושאים שונים. אם זו כיתה שבה בעצם אני מלמדת סוציולוגיה והתלמידים שלי נמצאים בה, אני יכולה לחלק אותה לנושאים. לחצתי על הפלוס, אוקיי? אני מסתכלת לראות שאתם רואים, מצוין. אתם בעצם לוחצים על הפלוס כמו כל דבר בגוגל, ובשלב ראשון מחלקים את הכיתה הזאת לנושאים. נושא ראשון יכול להיות, אם אני בתיכון, הערכה חלופית, 30%. מוסיפה נושא. נושא שני יכול להיות לי חומרי לימוד. אני שולחת לתלמידים שלי סיכומים, אני שולחת לתלמידים שלי מצגות. הנה, הוספתי חומרי לימוד. נושא שלישי יכול להיות מטלות ועבודות להגשה. גם כן, הוספתי. שימו לב שזה נעשה בצורה די זריזה, די מהירה, אבל עדיין, תראו מה כתוב למטה. התלמידים יראו את הנושא הזה רק אחרי שתוסיפי לו תכנים. כרגע הם עדיין רואים כלום. אין להם רק נושאים ורק כותרות. הם לא יראו נושאים שאין תחתם חומר.
וזה השלב לראות איך אני בעצם יוצרת מטלה עבור התלמידים שלי. כמו כל דבר בגוגל, עדיין מחפשת את הפלוס. והפעם כשאני לוחצת על פלוס יצירה, אני לא בוחרת נושא, אלא אני בוחרת מטלה. בדרך כלל אנחנו נשתמש במטלה ובחומר לימוד, זה הכי נפוץ. אני בוחרת מטלה, ואני בעצם יוצרת כאן מטלה לתלמידים שלי. בשלב הזה אני נמצאת מול לוח שמבקש ממני למלא כמה דברים. ראשית, שם המטלה. אתם בעצם נותנים לשם לפי מה שאתם חושבים שהתלמידים יבינו, אתם מנסים בעצם לראות את זה דרך עיניהם של התלמידים. מה צריך להיות? הם שמעו ממני בשיעור המקוון בגוגל מיט שעומדת להיות להם מטלה בחשבון, אז אני אכתוב מטלה בחשבון, ואז כאן אני אתן הוראות כלליות. אתם כמובן תמלאו את באמת, ייכנסו לאופק ופיתרו שם את היחידה הבאה. בספר חשבון 13 נא למלא עמודים 173 עד 176, אוקיי? הוראות כלליות, אתם יודעים כבר מה לעשות, אתם לא צריכים אותי בשביל זה. אבל כאן אני יכולה גם לצרף בשבילם עוד כל מיני מטלות. אני יכולה לצרף מטלות מתוך הגוגל דרייב שלי, אם שמרתי בו חומרים, או אם שיתפו איתי חומרים והם נשמרו שם. אני יכולה להעלות בשבילם סרטון מיוטיוב. אני יכולה ליצור בשבילם איזושהי מטלה, בעצם איזשהו קובץ נוסף, וליצור אותו, ושם להכניס שאלות שהם יוכלו לענות עליהן. ערכות תרגול, גם כן שאלות נקודתיות, תשחקו עם זה מי שזה מעניין אותי. אני יכולה גם להכניס פה קישור. כאן למשל, אם יש מורה שרוצה להעלות מטלה, לשייך מטלה לאופק, היא יכולה גם לצרף פה את הקישור למטלה באופק. אם יש לי קישור לאיזשהו סרטון או מסמך שאני כבר יצרתי, אני יכולה להכניס אותו מכאן. ברגע שלחצתי על קישור, הוא מאפשר לי למלא בעצם, להדביק כאן את כתובת הקישור ומצרף אותה למטלה. בסדר? אני לצורך העניין רוצה ליצור בשביל התלמידים שלי קובץ עם שאלות, שימו לב שלחצתי על פלוס יצירה, ונפתח לי מסמך דוקס חדש. שימו לב, אני משתפת איתכם את מסמך הדוקס שלי. לצורך דוגמה, אני לא ממש מכניסה בו תוכן, מסמך ובו שאלות לתלמידים. נתתי להם שאלה אחת, איך אתה מרגיש היום? נתתי להם שאלה שנייה, מי איתך בבית? נתתי להם שאלה שלישית, האם יש עומס לימודי? סתם, דברים שעלו לי ככה. שימו לב, מאוד חשוב, קראתי למסמך הזה בשם, אני ברגע שלחצתי פה פעמיים, הוא לקח את השורה הראשונה שכתבתי. אבל אני יכולה לשנות כמובן את הכתובת, ואני כותבת משימה לתלמידים שלי. Enter. אחרי שסיימתי את כל מה שרציתי לשאול אותם, אני חוזרת חזרה לכאן. אני חוזרת חזרה לתוך המטלה, לתוך בעצם יצירת המטלה. בהנחה שהשאלות ששאלתי, אם שמתם לב, היו שאלות אישיות. איך אתה מרגיש היום? מה שלומך? אם יש לך עומס לימודי? אני בעצם צריכה לחשוב מה דרגת השיתוף של המסמך הזה. אם אתם רואים עכשיו, פתחתי כאן את דרגות השיתוף האפשריות למסמך שמצורף למטלה. התלמידים יכולים להציג את הקובץ, תלמידים יכולים לערוך את הקובץ, או הכנת עותק לכל תלמיד. אני מזכירה לכם שבמטלה שלי היו שאלות מאוד אישיות. מה הייתם בוחרים? כמובן, הכנת עותק לכל תלמיד. כל תלמיד יקבל כמו דף עבודה שחילקתי לו בכיתה. כאילו עכשיו שכפלתי את המשימה הזאת וחילקתי שולחן לכל ילד, אז עכשיו כל ילד יקבל עותק משלו של המשימה הזאת, והוא יוכל לכתוב בתוכו את התשובות שלו, ואני אראה כל תלמיד בנפרד בתור המורה בכיתה. גם המורים האמיתיים יחד איתי בכיתה יוכלו לראות את המטלות שהתלמידים הגישו. אז הכנת עותק לכל תלמיד זו אופציה אחת. אם אני רק נותנת איזשהו קובץ שבו, אני בחרתי כאן עותק לכל תלמיד, אם אני מצרפת כאן איזשהו תוכן, איזשהו מאמר, איזושהי מצגת, כן? ואני רוצה בעצם להראות לתלמידים שלי
מצגת שהכנתי. במקרה זאת תהיה מצגת על, רגע שנייה, זאת תהיה מצגת על למה אנחנו צריכים את גוגל קלאסרום. אז אני בוחרת בעצם מעתיקה את הקישור למצגת הזאת, ואני מדביקה אותו כאן. אני לוחצת, שימו לב, על קישור, מדביקה קישור למצגת שהיא משמשת להנחיית התלמידים, מצגת עם הוראות, ושימו לב לרמת השיתוף. רמת השיתוף שמתאימה במקרה כזה, הוא שהתלמידים יכולים להציג את הקובץ. הם לא יכולים לערוך אותו ולעשות בו שינויים, הם לא יכולים לכתוב עליו, הם לא יכולים בעצם לעשות דברים שלי יש הרשאה לעשות. כי על תוכן לימודי, כמו ספר לימוד, או איזשהו חומר שלי, אני לא מעוניינת שתלמידים יעשו שינויים. אז נתתי להם מצגת, שתעזור להם לפתור נניח את המסמך הזה, את השאלות שבמסמך, תכף ישתנה לו השם, ואז הם מצד אחד יכולים להציג את הקובץ שלי, ובעותק לכל תלמיד הם יכולים לענות את התשובות שלהם. דבר חשוב ומצוין שכדאי להכיר, הוא בעצם להגדיר במשימה שלי את תאריך היעד. זה חשוב מכיוון שככה התלמידים מקבלים התראה שיש להם משימה להגשה. אז אם היום יום שלישי, הוא מציג לי בעצם את האפשרות לבקש אותם כבר למחר להגיש את המשימה. בסדר גמור. בחרתי למחר את המשימה והוא בחר את התאריך. אני יכולה לשחק פה בשעות או לקבל את זה שהוא מציע לי חצות. עוד דבר, אם אתם זוכרים, המטלה שלי הייתה עבור התלמידים, בואו נבחר נושא. כשאני לוחצת כאן על ללא נושא, הוא מראה לי את הנושאים שקיימים בכיתה כבר עכשיו. אני הרי הקמתי נושאים. האם זה הערכה חלופית? האם אלה חומרי לימוד? האם אלה מטלות ועבודות להגשה? כן, מטלות ועבודות להגשה. בחרתי בזה. יש עוד כמה אפשרויות, אבל אני כרגע מסוגלת ויכולה ללחוץ כאן על יצירת מטלה. לוחצת על יצירת המטלה. לרגע היא אפורה, כי הוא בעצם מקצה את המטלה הזו לכיתה, ותראו שהוא החזיר אותי לעמוד הנושאים שלי, לסביבת הלמידה, והנה כאן, תחת מטלות ועבודות להגשה, הוא נתן לי את המטלה שעכשיו קראתי לה שם המטלה. בסדר? זו המטלה שנתתי לתלמידים שלי, וכל התלמידים שכאן תחת אנשים, מקבלים כרגע התראה באפליקציה שלהם, שיש להם מטלה לבצע. בסדר? אז הם עכשיו מתבקשים לבצע אותה, והם יעשו את זה, אני מקווה. כמובן שזה נהדר כשזה בא בשיתוף איתי, עם שיעור שהעברתי, ומטלה שנתתי להם. עוד דבר שאני רוצה להציג, זה איך אני מעלה חומרי לימוד לכיתת הקלאסרום שלי. בכיתת הקלאסרום, אני נמצאת עדיין בסביבת הלמידה, וכמו כל דבר בגוגל, מחפשת את הפלוס. עכשיו אני מחפשת תחת הפלוס של היצירה, חומר לימוד. חומר לימוד זה בעצם המקום לתת לתלמידים חומר מוגמר, שהם לא מתבקשים לעשות עליו שום דבר. הם בעצם יכולים להיעזר בו, הם יכולים לקרוא אותו, אבל הם לא מתבקשים להגיש לי כלום שקשור אליו. אז אני כותבת סיכום, מצגת, פרק לקריאה, כל מיני דברים שיכולים לשמש אתכם כחומר לימוד. אני יכולה להוסיף פה כמה מילים, אני לא חייבת, זה אופציונלי, ולא שוכחת להוסיף את המצגת או את החומר. הרבה פעמים יהיה לי נוח להעלות את זה מתוך הדרייב שלי. אם יש לי על המחשב סיכום שאותו אני רוצה להעלות, אני לוחצת כאן על העלאה. שימו לב, זה נמצא כאן. אני מעלה בעצם חומר מתוך המחשב, אוקיי? זה דוגמה, כי רבים מאיתנו יש לנו חומרים על המחשב. דפדף זה אומר, חפש במחשב שלי עכשיו, מתוך הקבצים שלי, את מה שאני רוצה להעלות לתלמידים. בסדר? אז אני יכולה להעלות תמונות, אני יכולה להעלות מסמכים, אני יכולה להעלות מצגות, מה שנראה לכם. בסדר? אני יכולה כמובן להעלות את זה כקישור, אני יכולה מתוך הדרייב, אני יכולה סרטון. מה שמתאים למה שאתם מעוניינים. כאן, שימו לב, אני בוחרת לאיזה נושא. אם יש לי כאן בעצם חומר לימוד, אז כמובן שיהיה נהדר לכלול אותו תחת נושא חומרי לימוד. והדבר האחרון שאני לוחצת עליו, כאן למעלה, שליחה. בסדר? בעצם שולח לתלמידים את חומר הלימוד החדש הזה. תראו, מה שעשינו עד עכשיו, שימוש בסיסי בקלאסרום.
ככל שתתחילו להשתמש בזה, לתרגל את זה, לשחק עם זה, להיעזר בעמיתים, לראות תחת אתר תקשוב מחוז ירושלים, לראות הדרכות שלנו, לראות מצגות הדרכה, לראות גם ביוטיוב, יש אין סוף הדרכות לשימוש בענן החינוכי של גוגל. אתם באמת לאט לאט תתמקצעו, ואני בטוחה שתוכלו למצוא פה עוד ועוד בונוסים ופינוקים שממש יוכלו לשרת אתכם. בהחלט יוכלו לשרת אתכם ולעזור לכם מול התלמידים. ועכשיו אני רוצה לעבור לחלק השני והאחרון של ההרצאה שלי היום, והוא לדבר קצת על גוגל מיט. אנחנו כרגע נפגשנו בגוגל מיט. אני יוצרת את השיתוף שנייה, שכולנו נוכל לראות זה את זו, פחות או יותר. נפגשנו בגוגל מיט. אנחנו כאן בעצם באיזושהי אפליקציה, איזושהי פלטפורמה שמיועדת לשיתופי וידאו, לשיחות, והיא גם כן מאובטחת ברמה הזו, שאנחנו יכולים לראות מי מבקש להיכנס שאיננו נכנס מכתובת של תקשוב מחוז ירושלים, זאת אומרת שמסתיימת ב-JSchools.org.il, ואנחנו יכולים גם לבחור לא להכניס. שוב אני אומרת, הכניסה דרך כיתת הקלאסרום גורמת לכך שהשיחה שלנו תהיה יותר בטוחה, כי התלמידים שנמצאים איתי בכיתת הקלאסרום הם באמת תלמידים שלי, ואני מכירה אותם, ואם הם ייכנסו דרך שם, הם ייכנסו עם השם ועם ההזדהות שלהם, אז ככה שאני יודעת מי נכנס. אז באמת, אני לא יכולה להמליץ יותר מאשר על כניסה לגוגל מיט דרך כיתת הקלאסרום שלי. אני עכשיו עוברת למצגת נוספת, מצגת של גוגל מיט, אני אשתף איתכם. בואו נראה אותה. אוקיי. אז יש לנו כאן בעצם מצגת אחרת, אבל אחות של הקודמת, שעוסקת בגוגל מיט. ואנחנו עכשיו נדבר קודם כל, סלחו לי שאני טיפה מקצרת היום, נדבר על כך שהמיט מאפשר לנו פגישות מאוד גדולות, אם אנחנו משתמשים ביוזר של תקשוב מחוז ירושלים, בשם המשתמש שלנו. אם נכנסנו דרך הקלאסרום שלנו, בוודאות אנחנו עושים את זה. הוא מאפשר לנו בעצם שיחות שיש בהן עד 1,000 משתתפים, אוקיי? ה-500 הראשונים יהיו ממש משתתפים ויוכלו לכתוב בצ'אט, ויוכלו אפילו לשתף אם נרשה להם, וה-500 הנוספים יהיו צופים. אבל בואו נגיד שזה קנה מידה מאוד מאוד נרחב, מתאים לטקסים של בית ספר, מאוד מאוד מפנק למי שזה שימושי לו. ועכשיו בעצם הראיתי לכם כבר איך נכנסים ויוצרים קישור דרך קלאסרום, ואיך מצטרפים לשיחה. אתם מאוד מוזמנים תוך כדי שאני מדברת, להשתמש באל טאב, ולעשות בעצמכם, לפתוח מהקלאסרום שלכם, שיחת גוגל מיט. מורה ותלמיד, ושאמרתי, מצטרפים מאותו מקום, רק ההרשאות שלהם שונות. יש עוד אפשרות להצטרף לגוגל מיט, והוא בעצם באמצעות 9 הנקודות, שנמצאות למעלה ליד שם המשתמש שלנו. 9 הנקודות של גוגל בעצם מכניסות אותנו לכל כלי גוגל שבענן שלנו. אם תלחצו על 9 הנקודות ותבחרו שם בעצם את הסימון, את הלוגו של גוגל מיט, שזה כמו מסרטת וידאו ישנה, אוקיי? אז אתם גם משם תוכלו להגיע לגוגל מיט. עוד דבר שאפשר לעשות כשאתם מחוברים לחשבון המחוזי שלכם, ל-JSchools.org.il, אתם יכולים לכתוב בשורת הכתובת meet.new, והוא פשוט מיד פותח לכם שיחת גוגל מיט חדשה. אני כאמור ממליצה דרך כיתת הקלאסרום. אני רוצה לעבור איתכם רגע על איך נראה החלון של מי שמנהל שיחת גוגל מיט, אוקיי? אני לצורך העניין מנהלת אותה כרגע, מארחת אתכם. אם אתם פותחים כיתה שבה אתם המורים, אז אתם המארחים, וגם אם צירפתם מארחים נוספים. אני למשל, הרבה פעמים כשאני נותנת הנחיה כמו זו, אני מצרפת מארח נוסף שעוזר לי להכניס אנשים לכיתה, להשתיק אם למישהו נפתח בטעות המיקרופון, זה יכול לעזור. אם אתם מורים ויש איתכם מורה עמית או סייעת או סייע, אפשר גם להיעזר בהם. לפעמים אפשר למנות תלמיד שיהיה מארח ויעזור לכם. תלוי כמובן ברמות שאתם שואפים אליהן. בכל מקרה, איך נראה המסך של גוגל מיט שלי? כשפתחתי גוגל מיט חדש, אני קודם כל מאשרת לו מצלמה ואני מאפשרת לו מיקרופון, ואז אני מגיעה למסך שבו, לצורך העניין, אתם יכול להיות שראיתם מי שנכנס פה מהראשונים, ראיתם שככה נראה ההתחלה אצלי.
יש פה בעצם תמונה שלי, כשהמצלמה שלי סגורה, זה מה שרואים. תראו עכשיו, אני סוגרת רגע את המצלמה שלי, אז אם תראו אותי, תראו שעברתי שוב לביטמוג'י הזה שלי. כשאני פותחת את המצלמה, הנה אני שוב כאן. אפשר באותה מידה ללחוץ על בעצם אם היה לי רעש סביבי בבית, או אם אני רוצה לרגע, דווקא לא להיות זו שמדברת, אני יכולה להשתיק את עצמי. שימו לב, זה להשתיק את עצמי. תכף נדבר על איך משתיקים את מי שבפגישה איתי. להשתיק את עצמי זה גם דרך הכפתור כאן למטה. אז הסרגל התחתון המרכזי נותן לי את הכלים השימושיים של השתקה, מצלמה, כתוביות, אם תרצו להוסיף כתוביות לשיחה, יש כבר כתוביות בעברית, והן ממש יכולות ללוות הרצאה. זאת אומרת, הן ממש מתלוות לאיך שאני מדברת כרגע. בהתחלה, הברירת מחדל שלהם תיתן לכם כתוביות באנגלית, אוקיי? רוב האנשים יצטרכו כתוביות בעברית. אז אם אני כרגע בחרתי ואישרתי כתוביות בעברית, אז הנה תוכלו לראות שהכתוביות שלי הפכו להיות בעברית, זה מתמלל אותי תוך כדי השיחה. מה שלא קורה זה שזה לא מקליט את הכתוביות. אז תדעו שאנחנו בעצם יכולים, אם יש לנו למשל צורך בהנגשה של השיעור שלנו, או שאנחנו מרגישים שזה כן יכול לעזור, אנחנו מפעילים את הכתוביות ובוחרים שהן יהיו בעברית. אם לא, אם זה מסיח את דעתם של האנשים, אם זה מיותר לנו, ממש לא מפעילים את הכפתור הזה, פשוט מבטלים. אז CC, כתוביות, לשנות את זה לעברית, לא לשכוח. תגוביות, מה הן אותן תגוביות? זה פשוט המילה שהאקדמיה ללשון עברית בחרה, לאימוג'ים. אם תסתכלו אצלכם בגוגל מיט, ממש מתחת לתמונות שלי ולשיתוף שלי, יש לכם כל מיני אימוג'ים, תלחצו חופשי. אתם יכולים בעצם להביע מעורבות בשיחה, וגם מה שמאוד יפה, זה שאתם יכולים לבקש מהתלמידים שלכם להביע מעורבות בשיחה. זו ההזדמנות שלכם, יפה מאוד שחר, כל הכבוד, תלחצו חופשי, אני שמחה לראות שאתם כאן איתי, אני ממש שמחה, יפה שירה, יפה, מעולה חנן, יאללה, איזה כיף, מהממים, כל הכבוד. אז כן, כדי להשתתף בשיחה, לתת טיפה ככה הרגשה של אינטראקציה, גם כשאנחנו רחוקים, אז כן, אפשר לעודד את התלמידים וגם בעצמנו, לתת בעצם איזשהו שימוש בתגובית שמוסיפה. שיתוף מסך, או זה מה שחשוב לנו כמורים, יש לי מצגת, אני רוצה לשתף אותה. איך אני עושה את זה? אני בעצם מסתכלת שוב בשורה האמצעית מתחת, וכאן הכפתור האמצעי, יש עליו כמו טלוויזיה, וחץ למעלה, זה כפתור השיתוף בגוגל מיט. אוקיי? זה דומה לזה של זום, זה בעצם לוקח את המסך שלי ומשתף אותו. אבל מה שמעניין בגוגל מיט הוא שיש לנו 3 רמות של שיתוף מסך. ולוקח טיפה זמן עד שלומדים לעבוד איתן, עד שלומדים לשחק ביניהם. האפשרות הראשונה והמומלצת ביותר היא שיתוף כרטיסייה. כרטיסייה אחת בתוך הכרום שלי, כרטיסייה כזאת היא ספציפית והיא מומלצת. אני לצורך העניין מספרת לכם עכשיו שמה שאני משתפת איתכם זו מצגת על גוגל סלייד שפתוחה אצלי בכרטיסייה, ואותה אני משתפת. שימו לב שבגלל שהיא בגוגל סלייד, לא בתוכנות אחרות, אלא היא בעצם אחד מהכלים של ענן גוגל, אני יכולה לשתף אותה ולהעביר בשקפים תוך כדי שאני איתכם בגוגל מיט. אני לא כל פעם קופצת למצגת שלי, יש לי פה בחלון אפשרות להעביר שקפים מתוך המיט דווקא. אני יכולה גם, לא יודעת אם שמתם לב, יש לי מצביע כזה, ואני יכולה לסרטט דברים על המצגת שלי. אני יכולה לבחור סוגים של מצביע, אני יכולה לעשות בעצם קו שהוא קבוע ולא נמחק, זה ספציפית כמו לייזר כזה, משמש אותי מאוד בנוחות. אפשרות השיתוף, חנן, כן, אתה רוצה לומר משהו? לא, טעות. הכל בסדר, בסדר גמור. האמת שהזכרת לי, אולי תכף נדבר על היד הזאת. אז באמת, דרגות השיתוף. הראשונה, שיתוף כרטיסייה, ספציפי מומלץ. שיתוף חלון, מאפשר לי לשתף את כל הכרטיסיות שאני רוצה, ומאפשר לי גם לשתף דברים שהם לא באינטרנט, שהם מחוץ לדפדפן. למשל, מצגת פאורפוינט. לכולכם יש מצגות פאורפוינט, קיבלתם, עשיתם, יצרתם, אין שום בעיה. תלחצו על שיתוף ושם תבחרו בהגדרות חלון, ואז תוכלו להציג את הפאורפוינט שלכם. אין שום בעיה עם זה, זה ממש בשמחה. אפשרות שלישית ואחרונה לשיתוף, היא שיתוף של כל המסך.
יכול להיות שיצא לכם להיות בשיחות כאלה, שהיה לופ אינסופי של תמונה בתוך תמונה בתוך תמונה בתוך תמונה, זה שיתוף כל המסך. זה קצת מרתיע, זה קצת מבלבל, לא נשתמש בזה לעתים קרובות, אבל לפעמים זה כן יכול לשמש אותנו. מה שכן, וזה טיפ חשוב לשיתוף בגוגל מיט, להכין הכל פתוח מראש. יש לי מצגת פאורפוינט שאני רוצה להעלות, לפתוח אותה קודם על המחשב, לפני שהתחלתי את הגוגל מיט. יש לי מצגת גוגל סלייד שאני רוצה להשתמש בה, שתהיה פתוחה לי בכרטיסייה. תמיד לפתוח הכל מראש, כדי להיות מוכנה לקראת השיעור שלי, זה מאוד מאוד עוזר, וזה אפילו מייעל את השיתוף. אני עוברת הלאה. מה עוד בסרגל התחתון המרכזי? אז היד החמודה הזו, שבזכות חנן הזכרתי שאני רוצה להציג, זה בעצם יד של הצבעה. זה קצת נועד לדמות את הכיתה הפיזית. אם אני לוחצת על הצבעה, אני נכנסת בעצם לתור של מצביעים. אני בתור המארחת בפגישה, רואה את המצביעים לפי התור, וגם אתם תראו את המצביעים לפי התור. וככה אפילו אני יכולה לתת רשות דיבור או שיעור לתלמידים לפי הזמן שבו הם הצביעו, לפי סדר ההצבעה שלהם. זה בעצם אומר, זה קצת שונה מאימוג'ים, זה קצת שונה מהתגוביות. זה בעצם אומר, אני רוצה לומר משהו. לא רק אני רוצה להגיב לך וכל הכבוד, או אני אוהב אותך, אלא אני רוצה להשתתף בשיעור. אפשר ללמד את התלמידים על הלחצן הזה. זה ממש עוזר, זה גורם להם פחות להתפרץ, וזה עובד טוב, זה עובד טוב. מרגע שתלמיד הרים יד, אני זאת שיכולה לבטל אותה. גם הוא עצמו יכול לבטל אותה. דבר אחר, 3 נקודות. עכשיו, אני לא יודעת אם יצא לכם, בטח בפלאפון, בטח בכלי גוגל, הרבה פעמים 3 נקודות זה בעצם המפתח לעולם שלם וגדול של המון דברים שיכולים לשרת אותנו. ככה זה גם פה בגוגל מיט. 3 הנקודות האלה פותחות לי את הקובייה העצומה והמגניבה הזאת. מה אני רואה כשאני לוחצת על 3 הנקודות? אז האמת אני רואה המון דברים. אבל אני רוצה לדבר על כמה דברים ספציפיים. קודם כל אני יכולה להקליט. זו בעצם פונקציה שאין בחשבונות חינמיים, יש את זה רק בענן החינוכי של גוגל. אם אני בחרתי להעביר שיעור ולהקליט אותו כדי שתהיה לי אפשרות להעביר אותו אחר כך לתלמידים שלי או למורים עמיתים, זו הדרך. אם אני רוצה לשנות את הפריסה, שינוי פריסה פירושו כמה קוביות של משתתפים אני רואה בו זמנית על המסך. המקסימום זה 49 קוביות, אוקיי? אני יכולה גם להחליט שאני רואה פחות, זה באמת לשיקול דעתכם. אפשרות נוספת שאני רוצה לדבר עליה היא תמונה בתוך תמונה. אם אני משתפת מסך, אז לפעמים אני לא אראה את עצמי, ויש אנשים שזה כן חשוב להם, מאוד חשוב להם, לראות את עצמם, בעצם לראות איך הם נראים בזמן שהם מעבירים את השיעור. ולכן כדאי לפני שלחצתי על שיתוף מסך, ללחוץ על פתיחת מצב תמונה בתוך תמונה, לקבע תמונה של עצמי, ואז אני יכולה לשתף וכל הזמן ישנה תמונה שלי מופיעה לצידה. לשירותכם אם אתם מעוניינים בזה. שימוש באפקטים חזותיים, אז ככה, המון פילטרים, המון בעצם רקעים בתנועה, יש לנו כאן אין סוף אופציות. אם תסתכלו על שלי, כרגע יש לי אור שמש שמאיר עליי מכאן, אף על פי שהחלון שיש לי כאן הוא ממש לצד צפון, וכרגע השמש ממש לא מגיעה משם. אז כן, אתם יכולים לבחור איזה אפקטים שאתם רוצים, שחקו בזה, תשתמשו בזה. התלמידים, אם הם מחוברים מהחשבון הארגוני שלהם, שמסתיים ב-JailSchools.org.il, אז האופציה הזאת היא לא פתוחה בפניהם, כדי שהם לא יעשו לנו בלגן ויחליפו כל הזמן רקעים ופילטרים. אז לכן אנחנו, באמת האופציה הזאת נעצרה, זה מאוד עוזר, זה כמובן נעשה לבקשתם של המורים שלנו, ואנחנו מבחינתנו תבחרו לכם. אם אתם לוחצים על זה, אז יש לכם גם באמת עוד דברים. יש לכם אפשרות לשפר את המראה, מה שהיה ב-Touch at my appearance בזום, אז יש את זה גם כאן, אתם יכולים בעצם להחליק קמטים, לסדר פילטרים, תשתמשו בזה, תרגישו ככה בנוח, תראו איך אתם ככה מעצבים את התמונה שמתאימה לכם, וזה יישמר לכם. כל עוד אתם באותו חשבון, יישמרו לכם ההגדרות. זאת אומרת, לדוגמה, אני כל פעם שאני נכנסת לגוגל מיט, יש לי את אותו אור שמש שמגיע מפה. זה מה שבחרתי לי. עוד אפשרויות, אנחנו תכף נדבר על זה. אז יש לנו רקעים יפים,
אפשר כמובן להקליט ואני מתקדמת. מה עוד יש לי בגוגל מיט? השעה 3:45. מצוין. נתתי, הסברתי. מהמם. עכשיו אני רוצה לעבור לסרגל שנמצא מצד שמאל. אם תלכו הכי שמאלה למטה, תסתכלו שיש ציור של מנעול. המנעול הזה הוא אמצעי הבקרה של המארחים. כמו שהוא נראה, מנעול, אוקיי? אם אני עושה שימוש במנעול, אני בעצם, אתם יכולים אצלכם לשחק וללחוץ עליו, אני בעצם יכולה לשלוט בניהול הפגישה הזאת. אני יכולה לאפשר לתלמידים לשתף מסך או לא לשתף מסך. אני יכולה לאפשר להם לשלוח הודעות בצ'אט או לא. הלאה עם תגובות, אני יכולה גם אפילו לא לאפשר להם לפתוח מיקרופונים. בסדר? להפעיל וידאו או לבטל את זה. כל אלה זה דברים שמאוד מאוד חשובים למורים, במיוחד שהם מעבירים שיעורים לכיתות שלמות אמיתיות, זה מאוד עוזר. תעשו בזה שימוש בחוכמה, אני יודעת שאתם מכירים את זה וזה באמת יכול לשרת אתכם. הלחצן הבא שלי, שאני רוצה לדבר עליו, הוא גם כן כאן בשמאל למטה, והוא מכונה עזריאלי, לחצן הפעילויות. למה קוראים לו עזריאלי? כי הוא משולש ריבוע עיגול, אוקיי? משולש ריבוע עיגול זה בעצם הצורה של הבניינים של עזריאלי, והוא נותן לי כאן עוד כל מיני פינוקים והפתעות. את האפשרויות המלאות אני אקבל כמובן בחשבון הארגוני שלי, בחשבון של משרד החינוך. אם תיכנסו לזה מהפרטי למיט פרטי, אז כנראה שלא יהיו שם את כל האפשרויות. לצורך העניין, הקלטה. חלוקה לחדרים, אם תסתכלו. האפשרות להעלות סקרים לתלמידים שנמצאים איתכם כרגע בשיעור. סקרים אני בעצם יכולה ליצור כרגע בתוך כדי ההנחיה של השיעור, לשלוח לכם סקר שיקפוץ לכם על המסך. זה מאוד עוזר, מאוד מאוד ממליצה, זה עוזר לתלמידים להיות מעורבים יותר, אפשר לחשוב מראש בשיעור, מראש לפני השיעור, על שאלות שאני רוצה לשאול את התלמידים שלי, אבל גם אפשר לחשוב תוך כדי, אם פתאום עלה לי איזשהו רעיון, כי דרך העזריאלי הזה, לוחצת על עזריאלי, בוחרת סקרים ומזינה שאלה. לשאלה הזאת אני יכולה לבחור אפשרויות. אם יצא לכם לעשות את זה בוואטסאפ, מאוד מאוד דומה. שאלות ותשובות, שידור חי, דברים פחות קריטיים לי, אני מתקדמת. לא עשיתי לכם סקר. חלוקה לחדרים, את האמת, חלוקה לחדרים זה משהו שכדאי מאוד להשתמש בו כשאתם מלמדים מרחוק. זה באמת גורם לתלמידים להיות מעורבים יותר, כשהם בקבוצות קטנות, הם עובדים טוב יותר. גם אפשר לקחת את זה מהעולם של הכיתה הפיזית, לחלק לקבוצות. בתוך חלוקה לחדרים יכולה להיות קודם כל, אם אני מבקשת הגדרה של חדרים משניים, אז קודם כל הוא מחלק לי בחלוקה אקראית. אני יכולה לבחור לכמה חדרים, טיק טיק טיק, ואז הוא מחלק אקראית. אבל אחרי שהוא חילק אקראית, אני גם יכולה לשנות את סדר התלמידים, תוך כדי, פשוט באמצעות שימוש בשמות שלהם. ככל שתנסו ללחוץ על זה, ככל שתנסו לשחק בזה, אז אתם תראו בעצם את אני רואה שאנשים פה ביקשו להצטרף, זה כבר כמעט סוף ההדרכה, אני מאשרת, אבל תדעו שכבר כמעט סיימנו. הנה, השארתי כאן את מי שביקש. ראיתי מיכל, בסדר גמור, השארתי. אנחנו נתקדם. אז חלוקה לחדרים. ברגע שתלחצו על עזריאלי חדרים משניים, אתם תוכלו לחלק את התלמידים שלכם, ואז בעצמכם לעבור בין החדרים ולדבר איתם. אתם מכירים את זה בטח. אז זה דורש טיפה משחק וטיפה ניסיון, אבל זה מאוד אינטואיטיבי. ושוב, אם התלמידים שלי בכיתה נכנסו דרך כיתת הקלאסרום, אז הם מזוהים בשם האמיתי שלהם, ואני יכולה להעביר אותם ולבחור איפה הם יהיו משובצים, כי אני מכירה אותם. אז מספיק ללחוץ ולכתוב את השם שלהם, כדי להעביר אותם מחדר לחדר. נעבור הלאה. צ'אט. בעצם יש כאן אזור שנקרא צ'אט, זה נראה כמו הודעות בטלפון, ציור של בועת דיבור. לפעמים אנחנו לא מוצאים את זה, זה קצת לא בולט, אבל ברגע שלחצתי על צ'אט, אני יכולה לכתוב הודעה לכולם. מה אין כאן? אין כאן אפשרות לרחל ולעשות הודעות בין שני אנשים ספציפיים בתוך שיחה, אוקיי? כל מה שאני כותבת גלוי ונראה לכולם, תהיו מודעים לזה. אולי זה פיצ'ר שיתווסף בהמשך, אבל כרגע כל מה שאני כותבת מוצג לכולם. ראיתם שהעליתי עכשיו הודעה לכולם. עוברת הלאה. שימו לב,
זו ההזדמנות שלכם להשתתף. אני הולכת להציג לכם עכשיו תמונה על המסך שלי. תכתבו בבקשה הכי מהר שלכם בצ'אט כאן מה ביקשתי בתוכנת AI כדי לקבל את מה שקיבלתי, אוקיי? מה היה הפרומפט שהכנסתי לו, לדעתכם? זה מה שקיבלתי מה-AI. מי עונה בצ'אט? אני מחכה. מצוין, סלמון שוחה, ומשהו באנגלית עברית. תהילה, מה כתבת פה? אני צריכה לתרגם. דג משהו. סלמון כפוך, חמוד, יפה רויטל. אוקיי, עוד מישהו רוצה לנחש מה כתבתי לו? אז ככה, תראו, בעצם זה מהימים הראשונים של השימוש ב-AI, שנותן לי בעצם תמונה, שיוצר תמונה, ואני כתבתי לו ממש דומה, חנן אתה הכי קרוב, כתבתי לו סלמון in the river, באנגלית חסרת המבטא שלי. כתבתי לו סלמון in the river, והוא אכן צייר לי, הוא באמת יצר בשבילי סלמון in the river, אבל לא הסלמון שהיה לי בראש, אוקיי? אז זהו, הדגמנו כאן שימוש בצ'אט, תעשו עם התלמידים שלכם חידות כאלה, זה מערב אותם וזה ממש כיף להם. איך אני בעצם שולטת במפגשים בפגישה, אוקיי? תוך כדי שאנחנו פה, קיבלתי המון התראות על אנשים שרצו להיכנס. זה נהדר, זה מגניב. זה אומר שהם נכנסו מחשבון שהוא לא של מחוז ירושלים. כי למשל את רויטל לא הייתי צריכה לאשר. היא נכנסה דרך היוזר שלה של תקשוב מחוז ירושלים. אבל מי שנכנס מכתובת פרטית, הוא בעצם ביקש שאני אאשר אותו. לחיצה פה על אנשים, אתם רואים, זה דמויות של אנשים, מראה לי את כל המשתתפים בשיחה. היא מראה לי את המארחים, את מי שמיניתי להיות מארח, אותי, והיא מראה לי אותי פעמיים, מכיוון שאם אני משתפת מסך, אז יש אותי שאתם רואים אותי, ויש את המסך המשותף שלי, ושניהם נקראים ליאת לאה וינטר. בסדר? לכן יש אותי פעמיים, אם תסתכלו על זה. וגם אתכם, אתם מופיעים כאן בשמות שלכם, ואם תעיינו בזה, תראו שליד רובכם, יש בעצם קובייה צהובה. הקובייה הצהובה פירושו שהם נכנסו ממשתמש שהוא פרטי, לא של תקשוב מחוז ירושלים. אני אישרתי כי אני כמובן גמישה. אנחנו רואים בעצם את כל המשתתפים שלנו. כאן דרך אגב אני יכולה או להשתיק, תסתכלו פה למעלה, אני יכולה להשתיק את כולם, או שאני יכולה לפתוח מיקרופון למישהו, לסגור מיקרופון ספציפי למישהו, כל השליטה באורחים בפגישה הזאת היא אצלי. אני מתקדמת. זה היה מבחינתנו הבייסיקס של גוגל מיט, אוקיי? גם בגוגל מיט צריך להתאמן ולהתנסות, כן? אנחנו כמובן עשינו פה מפגש שהוא תכלסי, אני מקווה, זו השאיפה שלי, שהוא יהיה מפגש שהוא נותן כלים בסיסיים לעבודה. עכשיו, בשלב הזה, אני עוצרת את השיתוף שלי, ברשותכם, ואני רוצה רגע לעבור על הצ'אט, לראות אם נשאלו שאלות שאני יכולה לענות להן, ואם מישהו רוצה, אתם מוזמנים לכתוב רגע בצ'אט. במקום לפתוח חדש, אפשר לשנות שמות תלמידים ולשחזר מהעבר. מה הכוונה לפתוח חדש? הכוונה לכיתת קלאסרום? שאלה ורדה? כן. אוקיי, אז כיתת קלאסרום שכבר קיימת לנו מהעבר שיש בה תלמידים, אם יש לי שם את כל התלמידים, אז המצב שלי מעולה ואני יכולה להמשיך לעבוד איתה. אם היא הייתה כיתה שחלק מהתלמידים לא הצטרפו, כן הצטרפו, אז צריך לפתוח כיתה חדשה. אבל בעיקרון, אם יש לך כבר כיתה קיימת, תמשיכי בה. את גם תראי אותה בתוך בית הספר הווירטואלי ככיתה קיימת. והתלמידים שלך גם יראו אותה, כי הם כבר שם. רק מורים שעובדים דרך משרד החינוך, רק למורים שעובדים דרך משרד החינוך, או שיש להם שם משתמש. איך נראה השם משתמש שלנו? אתם זוכרים מין רצף ספרות כזה שמתחיל ב100, ואז שטרודל, ג'ר סקולס או גאי-אל, הם בעצם אלה שיכולים להצטרף לקלאסרום שלכם, כי הוא קלאסרום של החשבון הזה, חשבון של הענן החינוכי. ההקלטה שלי תעלה בתוך אתר תקשוב מחוז ירושלים, יש שם בעצם אזור שמרכז את כל ההכנות למצב חירום 2024, ושם הם מרכזים, אני חושבת, את כל ההרצאות האחרונות שלנו. איך התלמידים מגישים את המטלה, ואיך אני רואה מי הגיש, זו שאלה מצוינת בתוך הקלאסרום. אני אשמח להראות את זה בקצרה. בואו נסתכל רגע על כיתה קיימת, כי אני צריכה שיהיו לי בעבודות של תלמידים.
בוחרת לכם משהו טוב. אוקיי, מהמם. אני עומדת לשתף איתכם כיתה אמיתית, כיתה פעילה, בסדר? מקווה שתאהבו את העיצוב, היא כיתה ורודה, בשביל שכולנו נהיה שמחים. ובכיתה הזאת יש בדיוק את מה שראיתם בכיתה הקודמת. יש בה עדכונים, סביבת הלמידה, אנשים וציונים. דרך אגב, תלמידים לא רואים ציונים, כי הם לא מוזמנים לתת ציונים לאף אחד. אז אצלי, אם אני נכנסת כאן לסביבת הלמידה, אני אוכל לראות בעצם את הדברים שאני נתתי לתלמידים שלי לבצע. וכל מה שהם ביצעו, אני אוכל לבדוק. אני נכנסת עכשיו לסביבת הלמידה, וכאן יש לי נושא. הנושא הוא הערכה חלופית, 30% במקרה שלי בנושא מגדר. שימו לב, פתחתי את המשימה הזאת, לחצתי עליה, ומה אני רואה? אני רואה ש12 תלמידים הגישו אותה, ושהוקצתה לעוד 11 תלמידים שלא הגישו אותה. אל תדאגו, זה ממש ממש בסדר, אפשר היה להגיש אותה בזוגות. אז בעצם אם אני אכנס עכשיו ואלחץ על הגישו, אני אראה את כל העבודות שהוגשו לי תחת הכותרת הזאת של הערכה חלופית. רגע. כשאני עומדת על זה, זה נצבע לי ויש לי צורה של יד, ואז אני יכולה ללחוץ. אני יכולה לראות את עבודות התלמידים, 12 הגישו, והנה העבודות שלהם, תחת השמות שלהם. בשלב הזה, אני ברשותכם סוגרת רגע את השיתוף הזה, בכל זאת פרטיות, אבל אתם תוכלו לראות שתחת הילדים שהגישו עבודה, נכתב שהם הגישו וישנה ממש העבודה. אני יכולה להיכנס אליה ולבדוק אותה ולהעיר להם על גבי העבודה. אז ככה, זו השאלה של מיכל, ככה את רואה מי הגיש ואיך את אפילו יכולה לבדוק את העבודה שלו. שירה שיתפה פה קובץ של ג'מבורד, כן שירה? אוקיי, בסדר, נניח לזה. מורה שלא הצליחה להיכנס, הכנסנו אותה. תהיה הקלטה רויטל, תעלה בתקשוב מחוז ירושלים. אני נתתי הודעה לדוגמה, והתשובות החכמות שלכם. נראה לי שזהו. האם יש למישהו שאלות נוספות? אז לסיכום אני אספר לכם שברגע שאני אסיים את השיחה הזאת בינינו במיט, ואני אסגור אותה, אז תוך דקות אחדות אני אקבל לתוך הג'ימייל הארגוני שלי, זאת אומרת הג'ימייל בענן החינוכי, סיכום של הפגישה הזאת. איזה תלמידים נכחו כאן, מי הצטרף ובאיזו שעה, כמה זמן הוא שהה בפגישה הזאת, כמה זמן הוא היה איתנו כאן, האם הוא הפעיל מיקרופון או לא הפעיל מיקרופון. זה בעצם איזשהו ניתוח של הנתונים של הפגישה. בנוסף, אני אקבל את קובץ ההקלטה, זה ייקח קצת זמן, את קובץ ההקלטה, כי אני בחרתי ללחוץ על הקלטה, אני אקבל אותו גם כן אליי למייל כקישור. איפה עוד אני יכולה למצוא הקלטות שעשיתי של שיחות בגוגל מיט? אני בעצם נכנסת לדרייב שלי, ונוצרת לי שם תיקייה שקוראים לה מיט ריקורדינגס, ושם יהיו כל ההקלטות שלי מסודרות לפי תאריכים ושעות. אז זו דרך, אם תרצו בעתיד, להקליט מפגשים שלכם, וככה גם אני אשתמש במפגש הזה כדי להעלות אותו. אני רוצה להגיד לכולכם תודה רבה שבאתם, אני מקווה שזה היה מועיל בעבורכם, וזהו, להיום סיימנו, תודה רבה שחר, תודה רבה לכולכם. תודה רבה. נהדרות, תודה רבה לכם. אפשר עוד לקבל הדרכות איתך. איזה חמודה רויטל, דברי איתי בפרטי. שמחה. מהמם, בסדר. אני מאמצת את ההדרכה, נכנסתי מאוחר כי לא זכרתי. כן. את ההקלטה, אני... שאלה, יש הקלטה ליאת? תהיה הקלטה, זה ייקח קצת זמן, זה לוקח קצת זמן עד שההקלטה עולה בעצם לענן, ואחרי שתהיה לי, אני אעביר אותה ויעלו אותה לאתר תקשוב מחוז ירושלים. תודה רבה רבה. בשמחה חברים, המון המון תודה. פסח שמח לכולם, ושלא נצטרך את זה. שאלה. כן, יאנה. הייתי כתבתי לך, אני מכוכב השחר, יאנה פרלמן. שלום. תודה רבה שהשארת, כי אני פשוט הייתי... בשמחה, ממש. כן, ממש שם. עכשיו כשדיברת, אני פתחתי פעם בקורונה ראשונה, את זוכרת? שנה ראשונה, גוגל קלאסרום, אבל לא זכרתי כלום, וזה לא היה דרך משרד החינוך. עכשיו אני פתחתי, כשדיברת, דרך משרד החינוך, פתחתי כל הכיתות. נפלא. אוקיי, עכשיו השאלה ככה,
כשאני רוצה גוגל מיט, אני יכולה לעשות עכשיו, כרגע עכשיו, עם הכיתה שלי, כאילו להזמין והכל, כאן ועכשיו? ברגע זה ממש. אוקיי, וקוד, כיתה זה למה? קוד כיתה זה בעצם מאפשר לתלמידים נוספים להצטרף. נוספים, אוקיי. כן. אוקיי, הבנתי. וכאן הבנתי, זה כמו פדגוגי בעצם, כל התפסים, משחקים אפשר לשלוח להם, נכון? אפשר, כן. כן. את יכולה בעצם. זה כמו פדגוגי, זה כאילו שולחים דברים לילדים לעשות וירטואלי. הבנתי נכון? נכון, כן. ובגוגל מיט זה כמו זום, יש לנו חדרים והכל. אני לא שיחקתי מספיק עם הגוגל מיט, אבל אני מבינה את זה. נהדר. אוקיי, תודה, ממש תודה. בשמחה, ממש שמחתי, גם עשית סיכום ממש מעולה. אז זהו, אז תודה רבה יאנה, תודה רבה לכולכם. אני אסגור את ההקלטה ולהתראות חברות. תודה. בהצלחה, בשורות טובות. תודה רבה. ביי ביי.